אז נתחיל. מה שאנחנו הולכים לעשות היום בזמן הקצר מאוד שיש לנו, לתת איזושהי תעודת זהות קצרה על קוריאה. כאן, רק בשביל שנקבל קצת אוריינטציה, מה שמסומן בעיגול אדום, זה בעצם חצי האי הקוריאני. אם תסתכלו ימינה או מזרחה, אנחנו נראה 200 קילומטר מקוריאה את יפן. זו מדינה שהיא גדולה מקוריאה בכמות האוכלוסייה בערך 2.5. משמאל אנחנו נלך עוד 200 קילומטר מזרחה ואנחנו נגיע לסין, שהיא כמובן מדינה הרבה יותר גדולה. אם נסתכל טיפה למעלה, אתם תראו שבחצי האי הקוריאני תוחמת גם רוסיה. אז כך שקוריאה בעצם היא מדינה שמוקפת די גדולות בעולם, וככה הם גם רואים את עצמם. רואים את עצמם כמדינה קטנה שמוקפת אויבים, ובעברית אנחנו תמיד אומרים שהם בעצם סוג של ילדי כאפות, כי תמיד כשהיפנים רצו לכבוש את סין, הם קודם כבשו את קוריאה, כשהסינים רצו לכבוש את יפן, או המונגולים רצו לכבוש את יפן, כמובן קודם כל כבשו את קוריאה. קצת אבני דרך היסטוריים על קוריאה. אני רוצה רק להזכיר שקוריאנים מאוד מאוד מעריכים את העובדה שאנחנו מכירים ויודעים את הרקע שלהם. אנחנו יכולים לשבור את המנכ"לים הכי קשוחים בזה שאנחנו מדברים איתם כמה מילים בקוריאנית, שאנחנו מראים להם שאנחנו יודעים קצת על התרבות, על ההיסטוריה. זה ממש ממש שובר קרח אמיתי. זה חלק מהעניין של לתת כבוד לצד שאתה הולך לעשות איתו עסקים. הפעם הראשונה שהוקמה המדינה הקוריאנית הייתה בשנת 2300 לפני הספירה. אם תעשו חשבון, בואו תראו שזה יותר עתיק מבחינה כרונולוגית מבעצם הקמת האומה היהודית. עד 1910 עברו בקוריאה ממלכות מממלכות שונות, ובשנת 1910 היא נכבשה על ידי היפנים, כיבוש מאוד מאוד כואב, שהשאיר אחריו צלקות מאוד גדולות. דרך אגב, אם תסתכלו מה קרה ב-1905, פה הארץ נכבשה על ידי הבריטים מהטורקים. יש פה המון המון מקבילות, מי שרוצה להסתכל על זה ברמה השוואתית. בשנת 1945, סוף מלחמת העולם השנייה, האמריקאים והרוסים משחררים את חצי האי הקוריאני. הרוסים מגיעים מצפון, האמריקאים מגיעים מדרום, והם מחליטים לחלק את אזורי ההשפעה ביניהם על חצי האי. בשנת 1950 קוריאה, ורק אחרי 3 שנים עקובות מדם, המדינה משתחררת אחרי שהיא נכבשה כמעט 3 פעמים על ידי הסינים, על ידי הצפון קוריאנים וכו'. 1988, אולימפיאדת סאול, זה הנקודה הראשונה שהקוריאנים הציבו לעצמם להראות שהם חלק מהעולם. זו נקודה מאוד מאוד חשובה היסטורית, ומאז מתחילה שרשרת של אירועים שבהם הקוריאנים מראים שהם רוצים להיות חלק מאומות העולם. 1997, הכלכלה הקוריאנית חוטפת מכה שנטילה אותה לרצפה, הכלכלה נשארת בלי דולר אחד בקופה. רק לפני שנתיים, באופן רשמי, המשבר הזה הסתיים, אבל מאז הם כמובן עשו כברת דרך לא קלה. תמיד שהקוריאנים ידברו, הם תמיד יזכירו את ה-IMF. IMF זה משבר המטבעות. IMF זה בעצם קרן המטבע הבינלאומית שהגיעה באותו זמן ממשבר המטבעות. מילה אחת על צפון קוריאה, אזורי החלוקה, תכף התמונה תעלה, אזורי החלוקה בין צפון קוריאה לדרום קוריאה נקבעו בין הרוסים לבין האמריקאים, כך שקו הרוחב 38 הוא קו הרוחב שמפריד בין אזור ההשפעה הקוריאני, האמריקאי, לאזור ההשפעה הרוסי. מדרום לאותו קו רוחב הוקמה הרפובליקה של קוריאה, שהיא במה שאנחנו קוראים דרום קוריאה. מצפון לאותו קו הוקמה הרפובליקה העממית הדמוקרטית של קוריאה, שזוהי צפון קוריאה. לקח להם בדיוק שנתיים או 3 מאז הכרזות העצמאות והקמת המדינות כדי כבר להיכנס למלחמת אחים בעצם, מכיוון שאנחנו מדברים על אותו עם שאוכל קורא את אותו, מדבר באותה שפה ויש לו את אותו כתב, והם קודם אנשים שחלק גדול מהם בני משפחה. זה אינדיקציה איך אפשר
לנצל בעצם את הסוג הזה של התמימות הקוריאנית כדי לשנות את דעתם ברמה של אומה. השקף הבא הוא שקף מסיום מלחמת קוריאה ב-1953. הקוריאנים יצאו ממלחמת קוריאה וב-10 שנים שלאחר מכן הם היו האומה הענייה ביותר בעולם. ההכנסה לנפש, התוצר לנפש בקוריאה עמד על $60, שזה היה יותר נמוך אפילו מצפון קוריאה באותה תקופה, הנמוך בעולם. מאז התרחש מה שנקרא הנס על גדות נהר ההאן, שהפך את קוריאה בשלב ראשון למה שנקרא אז נמר אסיאתי לכלכלה ה-13 בגודלה בעולם. קצת נתונים מספריים, קוריאה, השטח של קוריאה הוא בערך 100,000 קילומטר, אנחנו מדברים על דרום קוריאה, שזה בערך פי 4 משטחה של מדינת ישראל, בקוריאה יש 50 מיליון תושבים, כולם משכילים, יודעי קרוא וכתוב, כמות בעלי התארים בקוריאה היא הגבוהה ב-OECD, קוריאנים מדברים קוריאנים, כפי שכבר הבנו, מדובר בעם שהוא עם ייחודי, הוא לא סיני ולא נגזרת של סינים או של יפנים, זה עם שקיים בפני עצמו עם שפה משלו ועם תרבות משלו ועם היסטוריה משלו. מבחינת דתות, מחצית מהקוריאנים מגדירים את עצמם חסרי דת, בין השאר בגלל שיש בקוריאה מערכת שהיא סמי דתית שנגזרת מהתרבות הקונפוציוניזית, והחצי השני של האנשים מתחלק בין בודהיזם לנצרות. החלק הנוצרי של קוריאה הולך וגדל עם השנים, לפני 120 שנה כמעט לא היו נוצרים בקוריאה, היום זה קבוצה מאוד מאוד משפיעה, שיש לה המון אהבה לישראל בגלל השורשים שלנו והקשר שלנו לתנ"ך. שיעור האבטלה בקוריאה באופן מסורתי הוא מאוד מאוד נמוך, הממשלה מאוד מקפידה על שיעורי אבטלה נאותים, מכיוון שזה הציפיות של האנשים מהממשלה, לספק להם מקומות עבודה. התוצר לנפש בקוריאה הולך וצומח עם השנים, בשנתיים שלוש האחרונות הוא מגיע כמעט לרמה של התוצר לנפש בישראל. כשאנחנו מדברים לפני 10 שנים למשל, הפער היה משהו כמו 30-40%. החבר'ה האלה רצים הרבה יותר מהר, גם יותר מהר מאיתנו. הצמיחה הצפויה בקוריאה ב-2013 נעה בין 2.4 ל-3%, תלוי מי מפרסם את זה ומתי, כי אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר כמובן, כל מי שצריך משהו, ואני מאחל לכולם גמר חתימה טובה ושתהיה שנת קוריאה, כמו שאומרים אצלנו.